שלום לכם, ברוכים הבאים לנתניה, הפועל חדרה מול מכבי חיפה, מחזור הפתיחה של ליגת הבורסה לניירות ערך ושתי קבוצות שכל אחת עם המטרות שלה. מכבי חיפה רוצה אליפות, הפועל חדרה רוצה שוב פלייאוף עליון, להפתיע את כולם בפעם השלישית ברציפות. האם זה יקרה? אנחנו כאן כדי להתחיל ולבדוק את זה כאן במחזור הפתיחה. בוא נראה אותו במהלך הזה, מנסה דרך רגל שמאל החזקה שלו ומצליח להעביר את הכדור ומעביר את זה על פי השער, זה עדיין לא נגמר. מרמנטיני עכשיו מנסה, מעביר את זה לאחור, עוד ניסיון והכדור עולה גבוה. איזה צ'אנס ראשון לחדרה מתוך רחבת החמש, עוד המחטיא. שוב חדרה בינתיים עושה את שלה, היא לא לוחצת כל כך אינטנסיבי, אבל סליחה לחטוף כדורים, ובינתיים מול השאר, הנה 1-0 של מכבי חיפה בדקה השביעית. וקביצה עושה את זה, וראינו את חדרה עם כמה מצבים, אבל רואים עכשיו את מכבי חיפה עם התכלס של האיש והתכלס, רו קביצה. קרן קצרה, זה נראה טוב, סיסי עכשיו משאיר את הכדור, פאביטה הולכת לעמוד, זה עוד לא נגמר, עוד כדור אל עודה, זה בחוץ. תשמע, פתיחה כזו, חדרה עם הזדמנות רביעית במשחק ב-13 דקות. הנה המהירות של וילצרוט בתוך הרחבה, משאיר את הכדור, מי ימשיך את זה? חזיזה מגיע ברגל ימין ובועט למשקוף! איזה כדור אדיר של חזיזה, אבל לא מדויק. ובינתיים כדאי לראות את המהלך הזה, וזה 2-0 מכבי חיפה עם פגיעה של רוקביצה, אבל נדמה לי שהפעם אין ספק שיש כאן שער. שימו לב, שוב דיברתי על טיילת, הפעם הכדור מטייל פשוט בתוך הרחבה. איזה פישול נהדר, שוב אשכנזי, ממש דורם כהן נכנס שם ברוקביצה. ובינתיים הכדור הולך פנימה, ויש שער של עודה, ויש משחק בנתניה, הפועל חדרה חוזרת 2-1. בואו נראה האם היה נבדל ברגע המסירה, לא היה נבדל, שער חוקי. ויש יתרון במהלך הזה, ויש כדור טוב אל מנחם, ומנחם בנגיעה אחת מעביר כדור למרכז, ואיזו הזדמנות כאן ל3-1, אבל החמצה גדולה של שואה. והכדור עולה גבוה, מרמנטיני לא רחוק. בינתיים עוד כדור אל עודה, ריף מסיקה מנסה להגיע, הנה ביטה, וזה הולך החוצה. קרן דורשים בחדרה, אסולין אומר לא. זהו זה, מכבי חיפה פותחת את הדרך החדשה עם ברק בחר בניצחון 2-1 על הפועל חדרה.